משחקים, נבנה את הדקו ויאללה בום, אוי אוי אוי. אז הקלאש רויאל תפס פה קצת חזק, אז גם אנחנו כבר נכנסנו למשחק, והדק שלי הוא משהו מיוחד, נשים פה גובלינס וגם אוגריידר בצד. אני מרגיש שהיריב יודע מה שהוא עושה, שהוא שם פה את הברברים ואימוג'י מרוצה, וזה ברור בכוונה, הוא כבר רוצה לסיים את המשחק, וזה ברור בכוונה, והופ, הוא כבר בארנה חדשה. ואיך הסילבר צ'סט משגע את הצורה, קוסם מקרס, תביא לי לג'נדרי בקטנה, תגיד לי מי את המשחק כאן לא מכיר, אומרים לי אין אחד כזה שגר בעיר. אוקיי, קלאש רויאל תפס מקום גדול, זרוק את הדרגון סקלטון ייפול, ואם תדע לשחק נכון, תדע שזה יביא אותך אל הניצחון. תן לי רק איזה קלף טוב, לג'נדרי אולי, ואפשר גם עוד קומון די, חלאס אולי, נמאס לי. אם קלף רזק מנצח את המשחק, אז מה עם הקלפים שנשארו בצד? רק יהלום אחד ואני כל כך עשיר, אני רוצה לשחק אבל אני לא כשיר. ואיך הסילבר צ'סט משגע את הצורה, קוסם מקרס, תביא לי לג'נדרי בקטנה, תגיד לי מי את המשחק כאן לא מכיר, אומרים לי אין אחד כזה שגר בעיר. אוקיי, קלאש רויאל תפס מקום גדול, זרוק את הדרגון סקלטון ייפול, ואם תדע לשחק נכון, תדע שזה יביא אותך אל הניצחון.